בוקר טוב, וואו, מי היה מאמין שאנחנו הולכים לעשות עוד ולוגים מעוד סגר. רגע, בדיוק התעוררתי, אני מכינה לי עכשיו תה. כן, אז האמת שאת הסגר הקודם עברתי אצל ההורים שלי עם קים ואחותי. כן, לא חכם להפעיל את הקומקום. ותראו את הכוס שלי, איזה יפה היא, עם ג'וי מפרנדס. משתה כוס תה ירוק. וזהו, זה כאילו הוולוגים שהולכים להיות, כן? או בבית. מה שהתחלתי להגיד מקודם, זה את הסגר הקודם הזה העברתי אצל ההורים, והפעם אני נשארת פה אצל ההורים של טל, איפה שאנחנו גרים. תכלס, אני לא מתכוונת לשקוע בדיכאון. אני הולכת לצלם מלא תוכן, מלא סרטוני בגדים, בין אם זה ליוטיוב, לאינסטגרם, יותר הבגדים, ליוטיוב ולוגים וסרטונים שאני עוד חושבת עליהם, כל מיני סרטוני אופנה גם, שאני מקווה שתיהנו, ואני אנסה לעלות בתדירות גבוהה יותר. זהו, חוץ מזה, האמת שהחג עבר ממש סבבה. מלא אוכל. אתמול אני וטל יצאנו להליכה כזה וקצת ריצה, והחלטנו שמעכשיו כל ערב אנחנו נעשה ריצה הליכה, עד שניכנס כזה טיפה לכושר, כי אנחנו ממש לא בכושר, בעיקר אני כאילו, וואו, אני אף פעם לא רצתי ולא הייתי טובה בזה ולא הצלחתי לרוץ הרבה. אז גם עכשיו אני ממש צריכה להתאמן, נראה לי, עד שאני אצליח לרוץ אפילו קילומטר. חוץ מזה טל עובד, אז אני כאילו די לבד כזה. וזהו, אצלם לכם מלא מלא סרטונים. ועכשיו אני הולכת לשתות את הכוס תה שלי, ואני אחזור אליכם עוד מעט. טוב, אז חזרתי לבגדים של בית, וכמו שאתן רואות, אני כבר מאופרת. אני אחרי 3 סרטונים ל-IGTV באינסטגרם של בגדים, ואתן לא רוצות לדעת איך החדר נראה. כאילו, שימו לב לארון שחייב לעבור סדר, אבל תראו את המיטה. כן, זה מה שקורה כשאני מצלמת סרטוני בגדים, הכל מבולגן. אני צריכה לסדר את כל זה עכשיו, כמובן, ו... מתעלם רגע מהמראה שהורדתי מהקיר. כל זה, לא מאמינה שהגעתי למצב הזה. אני צריכה לסדר. וואו. מאיפה מתחילים? אבל נראה לי שאנחנו יכולות לסדר את זה ביחד. אני רוצה להוציא, לשים בצד כל מה שלא שמתי בקיץ ולמיין את זה, כי יש מצב גדול שהרבה מהדברים פה יעופו. כי חבל על המקום, גם ככה אין לי מקום בארון, ואני כזה עושה קצת שינוי עכשיו לא בסגנון, יותר אני מנסה לבנות, כמו שאני תמיד אומרת לכם, בסיס טוב לארון, אז זה מה שאני רוצה שיהיה אצלי. יש פה מלא דברים שאני באמת לא לבשתי כל הקיץ, בגדי קיץ שלא לבשתי, וסביר להניח שאני גם לא אלבש, אז כאילו חבל, אני אתרום את זה. פה יש גם את הצד הזה שאני צריכה לסדר, ויש לי גם מלא דברים מתחת למיטה. אתן יודעות כבר שאני שומרת פה מלא שקיות ונעליים והכל, והחלטתי שאני צריכה למיין גם את זה. אני הולכת לסדר את כל הנעליים שלי, את כל מה שאני לא נועלת, גם להעיף, להוציא קצת בגדים לסתיו כבר. אני רוצה שהארון שלי כן יהיה מוכן לסתיו. אמנם עוד מוקדם לסריגים, אבל סריגים דקים כאלה אני כן רוצה להוציא. אני גם רוצה לצלם עם זה סרטונים בשבועיים הקרובים של הסגר, אז גם את זה אנחנו נסדר ביחד. אני חושבת שאפילו אולי נסדר את זה ממש עוד מעט. אז כן, זה הלפני, ואנחנו הולכות לסדר, ואחרי זה נראה את האחרי. אז נראה לי שאני אתחיל מלקפל את כל מה שיש פה. כן, כן, תילמתי אפילו עם הסתימה שלבשתי לך, הסתימה של החצי. הנה, אף כך כיף ללבוש את זה. עוד פעם הרגשתי נסיכה, אז אני שנייה צריכה לקפל פה את כל הבגדים.
טוב, אז אם במקרה לא ראיתם את הסרטון הקודם על ההול קניות מזאפול, אז קודם כל הלכו לראות, כי זה האמת הול שווה במיוחד, אבל החולצות האלה שהראיתי שהן מעט קטנות עליי, אני כבר שמה בצד כי אני לא אלבש אותן, אז עדיף שאני פשוט אעביר את זה הלאה למי שאולי אין לה. ממש, אם את תביא את הכל, אני פשוט אשים את זה פה בינתיים בצד בשקית. למרות שאני בטוחה שבסוף הסדר כאן אני אצטרך שקית הרבה הרבה יותר גדולה. אבל אנחנו נתחיל, אני פשוט אעשה ערמה נראה לי בצד. זה המטפחות המושלמות, שגם אני אסדר גם את המגירות. אני חושבת שאנחנו נחלק את הסרטון הזה לשני חלקים. היום אני אסדר את מה שיש במיטה, ומחר אני אסדר את מה שבארון, כי אני רוצה עוד לשבת לארוך, ואני לא בטוחה שאני אספיק. אז נתחיל היום למיין ולסדר את מה שפה, ומחר למיין את מה שבארון. זהו, את השקית הזאת של זאפול אני צריכה לזרוק. אגב, זה השקית. כשאמרתי שזה הגיע ממש קטן, אז כאילו כזה. סופר פיצי. אני לא יודעת איך הם הצליחו לדחוף את זה לשם ושזה לא יתגמד, אבל באמת כל הכבוד להם. ויאללה, אני שמה את זה בצד ונפתח את המיטה. טאדאם! תקשיבו, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. כן, אני אתחיל נראה לי בנעליים, כי יש מלא נעליים שאני לא לובשת. כאילו, נגיד הקופסה הזאת של המחשב שלי, אני לא צריכה אותה, והיא כל כך יפה שאני לא רוצה לזרוק אותה. עכשיו, היא לא באמת יפה, כן? זה פשוט מרגש אותי שקניתי מקבוק, וכאילו, מה עושים עם הקופסה? למה אני שומרת אותה? תכלס, אני צריכה לזרוק אותה, נכון? לא יודעת, אני מתבאסת. זאת רק אני כאילו שומרת קופסאות של אייפון, של זה. אני תמיד שומרת. אז כל הקופסאות כבר, מה זה? מחוצות, כמו שאפשר לראות, כן? ונראה לי אני פשוט הולכת למיין, נגיד, הנעליים האלה, אני לא חושבת שאני אלבש אותם, נעלתי אותן, לא נעלתי אותם. כאילו, שימו לב, אתן רואות, אין שפשוף אחד, אין חדשות חדשות לגמרי, כן. אני, כשאני לא יודעת אם להשאיר או לא להשאיר, אני מצלמת לאחותי. אז זה כרגע אני שמה פה. בוא נראה עוד איזה נעליים יש לי פה. אני שמה על שקט שאני לא אפריע לכם. הנעליים האלה, גם נעלתי אותן אולי פעמיים, אבל אין, הסגנון שלי נראה לי השתנה. כאילו מצד אחד אני אומרת, חבל להעיף, זאת באמת נעל ממש חמודה, ומצד שני, אני יותר אוהבת את הסגנון הקלאסי כיום, כאילו, אז די מתלבטת. גם מצלם לאחותי, ונראה מה היא אומרת. פה יש לי קופסה ריקה של קיארה, שכן, אני אוהבת לשמור קופסאות, אז מגפיים של טל, שמאז שאנחנו ביחד, אני לא זוכרת שהוא נעל אותם. אבל לא רוצה להעיף אותם, אז אני שמה בצד. יופי, אחותי כתבה לי שני הזוגות יפים ממש. עכשיו זה מערער אותי, כי אני אומרת, מה, זה לא להעיף? כאילו, לא יודעת. יש את הנעליים האלה של רפאבליק, שהן בצבע זהב מנצנץ שעליהן אני מתה. זה הנעלי חתונה של אחותי, כאילו שאני נעלתי בחתונה של אחותי. כי כל הזמן אני גם שמה את היותר קלאסי, כאילו, ולא את את אלה. מה לעשות, אני באמת, הם שנים אצלי, וכאילו אני לא נועל כבר. נראה לי אני אעיף, לא יודעת. אלה, גם חדשות לגמרי. לא נעלתי אותם. כאילו, תראו את העקב, חדש, חדש, חדש. וכאילו, זה לא הסגנון שלי היום. אני לא יודעת למה אני קונה. את זה אני מעיפה, בטוח. עוד נעלי עקב, הנה, זה הסגנון שאני נועלת, קלאסיות, שחורות, יש לי כאלה לבנות, הזהב, זה באמת הסגנון שלי, זה מה שאני יותר אוהבת לשים ביום יום, ביציאה, אני עושה את זה ביום יום. וואי, אלה התלכלכו לי, איזה באסה. אלה חרשתי עליהם, כאילו לכל אירוע נעלתי אותם, נעליים כאלה בצבע בז', הם כבר קצת התלכלכו לי, אבל אני ממש לא מעיפה אותם, כי זהו, ברגע שאני רואה את הנעליים האלה, זה משכנע אותי להעיף את האם. כי אני מבינה כאילו מה אני נועלת יותר ומה לא. נעליים של בלנסיאגה של טל, תקשיבו, רוצות לשמוע סיפור עצוב. היינו באיטליה,
והנעליים האלה, אני רציתי נעליים כאלה, ובגלל זה נכנסנו לחנות של בלנסיאגה, כי רציתי לקנות, ולא היית המידה שלי, היה רק מידה 41 ומעלה, ואז טל קנה לעצמי את הנעל המושלמת הזאת, וכן, במקום שאני אקנה. איזה בסה. אבל אני מדליקה אותו, כן, אומר לי מה אני אקח, כן, כן, תיקח, כאילו, אני כבר לא קונה לעצמי, אז אני אקשיב את החלום שלי דרכו, מה? נעל מושלמת לדעתי. זה גם נעליים שאני אוהבת, למרות שהן לא שיא הנוחות, הן ממש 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 יפות, אז זהו, אני יותר אוהבת את הקלאסי, אז אני אשאיר את אלה באמת. פה יש לי את המגפיים שלי, של אלדו, שאני מתה עליהן, אבל אני אוציא אותן כבר שבאמת יהיה קר, זה גם לא לסתיו, זה כבר ממש לחורף. נעלי גומי של קיארה, שאני כמובן לא זורקת. והמגפונים המושלמים ביקום, גם של קיארה. אוי, כל מה שנצנצים ופייטים, אני כל כך אוהבת. אימאלה, מושלם או לא מושלם? תגידו לי שזה לא מושלם הדבר הזה. ושכחתי להראות לכם, יש לי פה גם את העקבים האלה שאני ממש אוהבת, אז אני אשמור אותם גם פה בקופסה. באמת העקבים אני שמה במיטה כי זה נעליים שאני פחות מעיינת ביום יום, אני לא הולכת עם עקבים ביום יום. ואפשר לראות שסידרתי פה את הנעליים, כבר התפנו לי כמה קופסאות, אז... רגע, יש לי פה עוד ארבע, אוי. לא אני. אפיפון, יש לי פה עוד ארבע קופסאות שקצת פספסתי. ובאמת כאילו כל הבגדי חורף שלי פה, המעילים שלי, תקשיבו, אם יש משהו שאני אוהבת זה את המעילים שלי. המעיל החור, המעיל האפור, שקית ריקה. זה, כאילו, אני לא יודעת למה אני שומרת את זה עדיין. זה, אני כאילו ממש מעיפה, זה הרגע. זה, כאילו, לא באופנה כבר, הבסטים האלה. אבל משום מה חבל לי לזרוק אותו, וואי, זה אחד מהדברים הראשונים שקניתי לעצמי בזארה כשהתחלתי לעבוד, אני זוכרת שזה עלה לי 200 שקל, וזה ממש לא היה לי זול בשבילי, כאילו, נשכח את זה, אז אני אשים את זה בינתיים פה בצד. טוב, יש פה את הכפתופים האלה, שזה ממש ישן, אז אני מעיפה. פה את העקבים האלה מקסטרו שהם מה זה מפתיעים והם גם היו זולים והם גם ממש ממש נוחות, אז אני רואה לי אני אציא אותם, אני אשים אותם בארון. נראה לי שאם אני אשב ביחד איתכם פה למיין את זה, זה יהיה הרבה הרבה יותר נוח, אז... ובואו נראה ביחד מה יש לנו פה. אז סמלה כזו שחורה עם מלמלה למטה שתכלס לא לבשתי כבר איזה כמה שנים, אני כל פעם שומרת אותם, אבל נראה לי שהגיע הזמן להעיף. טוב, יש פה סמלה האמת שחורה קלאסית מהממת ארוכה של זרה עם שרבולים טיפה נפוחים, מה שממש באופנה העונה, וסמלה שחורה קלאסית צריך שיהיה, כמובן שאני משאירה אותה ולא מעיפה. יש לי פה גם אוברול שחור קלאסי של זרה, פשוט אוברול עם מכנס כזה מתרחב ממש יפה, אז אני אשאיר. סמלת קולר כזו בצבע בורדו, את האמת שהיא יפה ויושבת יפה על הגוף, אבל אני לא לובשת, כאילו, אם לא לבשתי אותה כבר קרוב לשנתיים, אז זה סימן שצריך להעיף אותה. יש פה את הסמלה הזו שקניתי באסוס, לא משנה, סמלה, נחש, עם חצאית כזו, עם הקיפולים, היא באמת יפה על הגוף. אבל אני לא לובשת, יש פה אוברול צהוב, קניתי לחתונה של בדודה של טל, גם הוא יפה, אבל אני לא לובשת, אני אתייעץ עם אחותי, קשה לי להיפרד לבד מבגדים. טוב, יש פה שמלה שחורה, היא די קצרה, היא כבר נראית כמו חולצה, אז נראה לי שאני אעיף, באמת חבל על המקום.
שזה תופס בארון סמלה כזו מקסטרו, כן, מחומטת בטירוף. תכלס, קיץ קודם הייתי שמה אותה לפעמים לים, אבל השנה לא לבשתי אותה אפילו פעם אחת, אז כנראה שזה סימן להעיף אותה. מכנסיים כאלה, וואי, מה זה ישן, מאורבניקה נראה לי, שאני לא לובשת, אני מעיפה. טוב, יש פה טייץ, בואו נראה צבע סגול של פומה, פומה, כן. טייץ אני אשאיר. עכשיו כשאני בטייץ חלום לעשות כושר וריצות, אז יש לי טייץ. כן, מה זה כושר וריצות? וחולצה של פומה, היה לי פעם ליד העבודה אאוטלט של פומה, ואלוהים יודע למה אני כאילו קונה בגדים של ספורט, שאני לא עושה ספורט, אבל יש אאוטלט ואני קונה כי אני לא חכמה כל כך. טוב, אז אולי אני אשאיר את זה בינתיים. יש לי פה סוואטשר שכתוב עליו הולי שיק. הולי שיק, כן, כן. אבל תכלס אני לא לובשת, אולי בבית, אבל בבית אני תמיד אוהבת להיות עם הפיג'מות של ניקי, אז אני מעיפה. אני פה חולצת גולף רופפת בצבע צהוב, אני מעיפה. אני יודעת שאני לא אלבש את זה. גופיה, האמת שחורה קלאסית של קסטרו, אני כן אשאיר. למרות שהיום אני היא טיפה בטן כזו וזה פחות נוח תכלס, אבל בינתיים אני אשאיר. ויש לי פה עוד אחת בטן אפורה מ-Swear, שגם היום, כאילו קניתי את זה שנה שעברה, אבל כרגע נגיד אני מעדיפה שזה לא יהיה בטן בחורף, כאילו מה חשבתי לעצמי. חולצה גם משנה שעברה של פרוינבר בצבע ורוד. פתאום הצבע הזה נראה לי כאילו פחות. שריג הזה גם כאילו בייסיק כזה של H&M, אתם רואות את הצווארון. איך אני אוהבת שאני קונה דברים בסייל בסוף עונה קודמת, ואז זה ממש ממש נכנס לאופנה בשנה אחרי. כאילו זה הצווארון הזה, שזה צווארון של גברים יותר בסריגים, אנחנו יכולות לראות את זה מה זה הרבה עכשיו בחנויות. וכן, אני קניתי את זה כבר ב-40 שקל בשנה שעברה, כמו הג'קט, אם אתם זוכרות, לא ג'קט, מעיל שקניתי בגברים, משבצות, באיזה 150 שקל, וזה מעיל, ומשבצות השנה, כאילו, גם בכל מקום, בכופתרות, מעילים, כל מקום. עוד בייסיקים, הנה, זה בייסיק נגיד שאני אוהבת, שהוא טיפה גולפי, ארוך, צמוד, לשים את זה מתחת למעילים הגדולים שלי. איך אני רוצה? אני רוצה חורף רק בשביל הבגדים, באמת. זה ישן רצח ודי. די. די. טוב, זה טרנינג אפור של נייק. נראה לי שאני אשאיר, למרות שבטח אני יותר אשים את זה בבית, אבל אני אשאיר בינתיים. יש לי גם סוואטשר של טופשופ בצבע אפור כהה. אותו אני כן אשאיר כי הצבע שלו אחיד ויותר קל לשלב איתו דברים. ועוד סוואטשר סופר ישן, כאילו ברמה של נראה לי איזה 10 שנים, 8 שנים, ממנגו שכתוב עליו פריס, כאילו כבר פדיחה לי לשים אותו מרוב שהוא ישן, אבל הוא מה זה יפה, אני ממש אוהבת אותו, אז אני משאירה אותו אפילו אם זה לבית, אני אוהבת את הסוואטשר הזה, אני משאירה. פה יש לי כל מיני בייסיקים כזה לשים מתחת לשריג, כן, בצבעים ממש לא משהו, כי הם היו בסייל בפוקס וקניתי. סמליים, מלמלות בידיים, בשרבולים, אני מעיפה, באמת כל מה שלא לבשתי הקיץ אני מעיפה. גולף של אסוור, סופר שימושי כמובן, משאירה. וזה מה שהראיתי לכם מקודם, וסט פרווה, כן, כאילו, אוי, מה אתן אומרות אני אשאיר? מעיפה, באמת, כאילו דברים שאני שומרת שנים ודי. כן, והפרפה שנכנסת לי לפה, מה הייתה? מעיפה. אוקיי, אנחנו כבר בכיוון טוב. אני ממש מתלבטת על השריג הזה, הוא בצבע כחול כהה, וכל שנה מחדש אני משאירה אותו ואני אומרת, הפעם אני אלבש אותו, אני אמצא כאילו עם מה לשים אותו, וכל פעם מחדש אני לא לובשת אותו.
ועכשיו עוד פעם אני כאילו אומרת לעצמי, לא, אני בא, שאני אשיר, אני ממש מתלבטת, למרות שתכלס, עם הג'ינס הלבן שלי, הרופף טיפה, זה יכול להיות ממש יפה. אני רוצה לקנות קופסאות כאלה שאני אוכל לקפל שם את הדברים ויהיה לי יותר נוח לראות מה בדיוק יש לי שם, כי כרגע אני מרגישה שהארון שלי מסודר בצורה ממש ממש לא פרקטית. אז אחרי שיגמר הסגר אני צריכה לקפוץ למקסטוק ולקנות, לא יודעת מה זה, עושים את זה פה בינתיים. כן, זהו, בואו נפתח את המיטה עוד פעם. אז יש לי פה עוד שקית אחת, יש פה את הסוואטשר הזה שאני לא לובשת באמת, כאילו גם נתתי לו מלא צ'אנסים אבל אני לא לובשת את זה, אז אני מעיפה. ותכלס זהו, הסדר העיקרי יהיה בסרטון הבא שאני אעבור על הארון ועל המגירות. כן, אני יודעת שזה כזה סתם אני מסדרת איתכן, כאילו ממיינת איתכן, וזה כנראה הוולוגים גם שיהיו בזמן הקרוב, כי אני בבית בסגר וזה מה שאני עושה ומנסה לצלם לכן תוך כדי, להראות לכן, טיפה לשתף אתכן. אני מקווה שכן נהניתן מזה, וזהו, אם נהניתן, לא לשכוח להשאיר לייק, להשאיר תגובה, תספרו לי איך עובר עליכן הסגר, וזהו, אל תשכחו להירשם לערוץ, ולעקוב גם באינסטגרם, כי עולים שם מלא סרטונים, אני עכשיו כאילו ממש מביאה שם פוש, אז תעקבו גם שם, אני אוהבת אתכן מלא מלא מלא, ושולחת לכן נשיקות וחיבוקים, ביי ביי!